שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת בו. בפרשת בו אנחנו יודעים שיש לנו שלוש מכות אחרונות, ואז בני ישראל מצטווים לקחת ולהקריב את קורבן פסח ולאכול אותו, וככה כתוב: וככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם ומקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון, פסח הוא להשם. שואלים חז"ל, הם מסתפקים בחיפזון של מי? של ישראל? של המצרים? של מי החיפזון? ובאמת המחילתא מביא בעצם שלוש דעות. דעה אחת, זה חיפזון של המצרים, שהם באו ואמרו: קומו צאו מתוך עמי, עוד בלילה תצאו, פרעה מחפש את משה. אמר לו משה: אנחנו נצא כגנבים? לא נצא כגנבים, נצא באור יום, נצא כמו שצריך. אז יוצא מפה שהחיפזון הזה זה חיפזון של המצרים, שהם אמרו להם לצאת. יש דרך אחרת שאומרת, זה דווקא חיפזון של ישראל. כי כתוב, כי גורשו אומנם ממצרים, אבל אומר, לא יהיה חרץ כלב לשונו. חיפזון של ישראל אמור, מה נמכם ואכלתם אותו בחיפזון? זה חיפזון שאדם צריך לאכול אותו מהר, ועובדה שהבצק שלהם לא הספיק להחמיץ. ויש מי שאומר, זה חיפזון של השכינה. אבא חנן משום רבי אלעזר אומר, חיפזון של השכינה. אין אמנם ראיה לדבר, אבל יש זכר לדבר, שכתוב בשיר השירים: כל דודי הנה זה בא, ואומר: הנה זה עומד אחר כותלנו, יכול מציץ מן החרקי, כלומר הוא עומד אחר כותלנו, יכול אף לעתיד לבוא שיהיה חיפזון. אומר תלמוד אומר: כי לא בחיפזון תצאו ומנוסה לא תלכו, כי הולך לפניכם השם. ככה כתוב בישעיה. כלומר, עכשיו זה בחיפזון, אבל הגאולה העתידית היא לא תהיה בחיפזון, היא תהיה כמו שצריך. אם כן, יש לנו שלוש דעות של מי החיפזון, אם זה של בני ישראל, המצרים או השכינה. שואלים, מה זה משנה? מה זה משנה של מי החיפזון? המלבי"ם אומר שבאמת זה משנה. יש מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי אלעזר בן עזריה, עד מתי מותר לאכול את קורבן פסח. יש מי שאומר עד חצות, יש מי שאומר עד עלות השחר. מי שאומר עד חצות, הוא טוען שהחיפזון היה חיפזון של מצרים, והם רצו שדווקא בלילה הם יצאו, לכן הוא אומר עד חצות. ומי שאומר עד עלות השחר, הוא מתכוון לחיפזון של ישראל, שהם אמרו לא נצא כגנבים. אז אם ככה, מהו החיפזון של השכינה? כתוב בחז"ל שבני ישראל הם ירדו לממתת שערי טומאה, כפסע בינם לשער החמישים. אם הם היו מתעכבים עוד רגע אחד, היו נופלים לשער חמישי שממנו חז ושלום אין תקומה. לכן אמר הקדוש ברוך הוא: תצאו מיד, חכן, הספיק הבצק להחמיץ, שום דבר, עכשיו הוא אף פעם לא. זה החיפזון של השכינה, שחלילה לא נרד לשער החמישים שממנו אין תקומה. יוצא שמה? שהקדוש ברוך הוא אומר: אני הקדוש, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני בכבודי בא להוציא אתכם. למה? אומר הארי הקדוש, טומאת מצרים הייתה כל כך גדולה, שיא הטומאה של העולם הייתה במצרים. עד כך שכתוב שיוסף אמר לאחים שלו: באתם לראות את ערוות מצרים. מקום הערווה זה מקום הטומאה. המקום הטומאה של העולם היה במצרים. בני ישראל ירדו לממתת שערי טומאה בשיא הטומאה. אומר הארי הקדוש, אם הקדוש ברוך הוא שולח מלאך להוציא את בני ישראל ממצרים, אותו מלאך היה נתפס בטומאת מצרים. עד כדי כך. לכן הקדוש ברוך הוא אמר: אני הולך לפניכם, לא אחריכם, כמו בים סוף. למה? כי זה מסוכן. אני לא יכול להישאר שם עוד רגע עם הטומאה הזאת. כל כך, אנחנו לא מושג עד כמה הטומאה הייתה חמורה. לכן הוא אומר, בחיפזון צריכים לרוץ. מה הרעיון של החיפזון? אומר רבי יושיע, שמרתם את המצות שלא יחמיצו, אומר, אל תקרא מצות אל המצוות. גם המצוות עשו אותם בחיפזון. למה עשו את המצוות בחיפזון? כדי להבין את זה, יש איזה מסכת ברכות דף ד' כתוב: תנא מיכאל באחת, המלאך מיכאל באחת, הוא עף את כל העולם מקצה לקצה בהילוך אחד. גבריאל בשתיים, אליהו בארבע, מלאך המוות בשמונה. זאת אומרת שהוא צריך לעשות את זה בקפיצה אחת או שתיים או ארבע או שמונה, תלוי מי. אם מיכאל יעשה בשתיים במקום באחת, הוא חוטא. אם גבריאל יעשה בשלוש במקום בשתיים, הוא חוטא. ואז זה הדרך. למה? כי הם אין להם שום דבר שעוצר אותם. הם עפים כל הזמן המלאכים.
בניגוד לאדם שהוא בנוי מארבע יסודות, רוח, מים, אש ואפר. רוח זה הדיבור, מים זה כל התענוגות של העולם, אש זה הכעס, אפר זה עצלות. אנחנו רואים ששלושת הדברים, רוח, מים, אש, הם חיצוניים, אפר זה עצמיות של האדם. כלומר, החומר שלו תמיד אומר, אל תעשה, תדחה כל דבר. זה האדם. ובשביל להתגבר עליו, אומרת התורה, תעשה את הכל בחיפזון. כי אם אתה תיתן לעצמך עוד רגע, עוד משהו, התענוגות השתלטו עליך, כעס, כל מיני תירוצים. לכן הוא אומר, הוא שמרת את המצות, אל תקרא את המצות אלא את המצוות. כי אתה חייב לעשות את זה, כי זה האדם, הוא עשוי מגוף. והגוף רוצה תמיד את העצלות ולא לעשות אותם. תמיד הוא דוחה אותם. בשביל להצליח ולהתגבר על הכל, אומר את התורה, תעשה את הכל בחיפזון. כשאתה עושה את הכל בחיפזון, אתה גם תקיים את המצווה וגם התגברת על החומריות. לכן, יש לנו בסוף הפרשה עניין של פטר רחם. למה של חמור? למה חמור ולא סוס ולא בעל חיים אחר? כי החמור מסמל את החומריות. ברגע שאנחנו לוקחים, יצאנו עם 90 חמורים לובי ממצרים, הוצאנו את כל החומר. ברגע שאתה יוצא מהחומריות של מצרים, אתה מתחיל להשתחרר. ורק כשאתה מתחיל להשתחרר, אתה יכול לקבל את התורה. שבת שלום ומבורך.